אהלן יוטיוב, קוראים לי דן. אני היום עומד לעשות מעין ספיד רן כזה, להראות לכם כמה קל לבנות היום אפליקציה בעזרת קורסור. עכשיו, חשוב לי לציין, זה מתאים לאנשים שכן יש להם ידע כזה או אחר בקוד, לא כל כך מתאים לכאלה שמתחילים. זה פשוט איזה ספיד רן כזה, להראות לכם איך אני משתמש ב-AI כדי לייעל את העבודה שלי, ובאמת איך לפתח אפליקציה בדרך הכי מהירה שאפשר. אז מבחינת הטקסטאק אני משתמש ב-Next.js, זה הפריימורק שאני בא לפתח את האפליקציה. NeonDB לדאטאבייס, Next.js לאותנטיקיישן, פריזמה ל-ORM, שציון UI ל-UI, ופינטרסט זה כזה להשראה של עיצוב ושהאפליקציה תראה קצת יותר מעניינת ולא ממש בנאלית. אז בואו נתחיל וניצור את האפליקציה. אני בעצם הולך פה לאיזושהי תיקייה שיצרתי לכל האפליקציות שלי. לוחץ כאן, רושם CMD, זה פותח לי את שורת הפקודה, ואני עושה npx create next app. אני משתמש ב-Next.js 14. למה? כי אני פשוט מתחבר לזה, אתם יכולים להשתמש גם ב-15, אבל הטוטוריאל הזה אני אעשה ב-14, לכן אני ממליץ שתעקבו ותהיו עם הגרסאות שאני עובד איתן. נעשה בעצם איזושהי אפליקציה של to do app, משהו מאוד פשוט, רק שקצת ברמה גבוהה. אז לזה אני עושה TypeScript, ESLint, Tailwind CSS, yes, src directory no, uprouter yes, ו-import no. חכי שזה ייצור את האפליקציה. סבבה, יצר לנו. עכשיו אני אפתח חלון חדש בקורסור. נעשה open לפרויקט. סבבה, אני בפנים. עכשיו אני צריך לעשות אינסטול לכל מיני דברים. בוא נתחיל עם פריזמה. How to add Prisma to my Next.js app. אפשר גם לראות בדוקס שלה, אם פשוט אני לא יודע אם אני מעדיף לעבוד עם ה-chat GPT. נתקין את זה. נתקין את זה. סבבה. npx פריזמה init. עכשיו יצרנו את זה ותסכים הפריזמה. סבבה. אני עובד עם פוסטגרס, למי שתהה. סבבה. עכשיו אני שנייה הולך לפרויקט אחר, לוקח את זה אמור להיות בליב, פריזמה TS. זה בשביל הפריזמה קליינט. ניצור פה ליב. נוודא שזה באמת ליב. שזה ב-root directory, כן. מעולה. עכשיו אני הולך לניאון. יוצר לי פה פרויקט חדש. נשים בפרנקפורט. סבבה. עכשיו זה תכלס שאתם מעלים את הפרויקט שלכם אחרי זה לגיטהאב או משהו, אתם צריכים לשים את זה ב-env כמובן, כי זה ה-connection string לדאטאבייס שלכם. אז אני כרגע אראה לכם את זה, כאילו קודם משנה לי, אבל זה פשוט יימחק אחרי הסרטון הזה. אז אתם הולכים ל-env ושמים פה את ה-connection string. אוקיי, מעולה. עכשיו next authentication, אני אראה לכם איך אני משתמש ב-AI כדי בעצם
לעשות את כל האותנטיקיישן, ובואו נוסיף שנייה את שאצין UI, ובואו נשים גם Dark Mode ו-Light Mode. נעשה ניו יורק, ניוטרל, אוקיי. עכשיו בוא נראה מה הם אומרים פה. פשוט להוסיף ל-Layout TSX את זה. אנחנו אמורים להיות בסדר, רק Authentication חסר, אז בשנייה נפעיל את האפליקציה. סבבה. בוא טיפה נדבר איתו, נגיד לו create me a schema for a to-do app. I need a user which contains צריך שליוזר שלי בעצם יש first name, last name, password, email, ו I need them to be able to create tasks. שזה בעצם עורך לי את הקובץ הזה, שזה בעצם הסכימה של הדאטאבייס שלי. בוא נראה מה הוא עושה. סבבה, הוסיף לי user, tasks. אז בעצם לכל task הוא שם שיהיה גם את הכותרת, גם תיאור, האם היא הושלמה. due date, שזה אומר עד מתי אפשר להשלים אותה, כאילו מה התאריך שקבעתי לעצמי להשלים אותה, וזהו. עכשיו זה נותן לי פה להריץ פקודה שבעצם מכניסה את המיגריישן הזה ל-NeonDB ומסכנת את הכל. ניתן לו להריץ את זה. אני צריך קודם כל לסגור את השרת, npx user migrate dev first migration. עכשיו בוא נגיד לו see my Prisma schema and read all of my code base. עכשיו אני פותח לו פה איזושהי תיקייה שקוראים לה actions, שפה בעצם אני רוצה שכל הפעולות של יצירת משימה, מחיקה, עדכון משימה וקריאות משימה, הכל יגיע מכאן, מה-actions, ואז אני ארשום לו user actions ו-task actions. אני רוצה שהוא יעבוד פה על זה בלבד, אז כמובן use server, וגם כאן. See my Prisma schema and read all of my code base. Please generate me a full task management app and also authentication using NextAuth. בוא רגע, לא יודע אם אני צריך להתקין NextAuth, אני מאמין שכן. NextAuth installation. פשוט npm install NextAuth. I need עכשיו אני רוצה שזה יראה ככה, אין בעיה, פה תהיה אפליקציה, בתוך האפליקציה יהיה לי main, שפה יהיה
בעצם כל האפליקציה. אוקיי, main layout, ופה authentication, שפה יהיה כל הדברים ששייכים ל-authentication, אז אני יוצר פה עוד layout, אני כבר משלים אותי, ואני צריך ליצור פה תיקייה שאני אקרא לה auth, פה page tsx, לא, בתוך האות יהיה לי login, בלי סוגריים. עכשיו אני לא נותן לו בדיוק לעשות הכל, כי אני אוהב שיש לי איזשהו סדר מסוים בראש, אז חשוב לקחת את זה ככלי ולא יותר מזה, כי אני חושב שחשוב מאוד להבין מה אתם עושים. בשביל אחרי זה אם אתם רוצים לבוא, לשנות, והבנתם. נקרא לזה up, נעביר את זה לכאן. I need you to read my folder structure and see how my pages are for the actions like signing, like and that you do for the DB. You can use for the actions, you can use my actions folder. And please use nice UI using ShadCN UI. Don't install the ShadCN UI components. Let me install them manually. עכשיו הוא בעצם אמור לעשות לי את כל הקטע של authentication, שזה sign in, sign up, דברים כאלה. בוא נראה מה עושה. אוקיי, הוא מצא נראה לי. כן. מצא את ה-actions folder, קרא את כל מה שיש באפ. components אין לי עוד, הוא צודק. סבבה, יוצר לי פה components UI. ככה זה נגיד שאני מוסיף איזשהו קומפוננט למשרת CNUI, אמורה להיכנס לתוך ה-UI ב-components, אמור לקרות לבד. עכשיו בשביל Next Authentication צריך נראה לי לעשות API אחד. אז בוא נראה. כן, זה אמור להיראות משהו כזה. סבבה, אימייל. Let's create the host types for next host. הוא עושה את זה. ב-types. JWT token, אין בעיה. עכשיו יוצא לי את הלוגין פייג'. בוא נראה. סבבה, יצר לי פה לוגין. עכשיו הוא יוצר גם לוגין פורם. מעולה. הוא בעצם מקפיד שהפייג' יישאר סרבר, שזה מעולה. אני לא רוצה שהפייג' שלי יהיה קליינט. כל מה שקשור לקליינט אני שם בתוך קומפוננטות. אוקיי, ניתן לו להמשיך.
שזה יוצר לי API ל-user registration, אוקיי. ביקשתי שיעשה את זה באקשנס, הוא לא הקשיב, אבל בסדר. לא מתלונן על זה, כי זה רק אותנטיקיישן, אז אין לי בעיה שזה יהיה ב-API ולא ב-Server Actions, כי זה לא משהו שאני עומד לחזור אליו כל כך. No need for tasks page, can just do it in the... אני רוצה שזה הכל יקרה פה. Just display it in the dashboard page. כאילו עכשיו הוא רצה ליצור לי עמוד חדש רק למשימות. אמרתי לו, לא צריך, תשים לי את זה בדשבורד. זאת אומרת, אני כבר מבין איך האפליקציה שלי תיראה מבלי לראות אותה. כאילו, זה מה שחשוב. לקחת את ה-AI ככלי, שוב אני אומר. אתם אמורים באמת להבין מה שקורה באפליקציה. אם אתם לא מבינים, זה לא טוב. אחרי זה נעבור על האירורים. נגיד את זה אני צריך לעשות לזה install. אבל ניתן לו רגע לסיים. No need for API route for tasks. I need you to do it in actions folder. לא משנה. בוא נראה מה הוא עשה פה. For creating tasks, updating, deleting, and reading, use the actions folder. No need for API. פשוט זה באקשן, זה הרבה יותר מסודר מבחינתי. הוא עשה את זה פה, הוא עשה את זה גם פה. פה יש לי גם create לטאסק. הנה, פריזמת טאסק create הוא יוצר, וגם פה. אני לא רוצה שיהיה כפילות. Also add in the middleware I can access app pages unless אני רוצה שהוא ייצור לי middleware שבעצם אומר שאני לא יכול להיכנס לכל העמודים שהם ב/app אלא אם כן אני מחובר, זאת אומרת אני יכול לגשש בכל ה-layout הרגיל של האתר וב-layout של ה-authentication, זאת אומרת לכל הדפים שקשורים ל-authentication, כל הדפים שקשורים לאתר הרגיל, אבל לדפים של האפליקציה אני לא יכול לגשת כי אני לא מחובר. סך הכל הגיוני. הוא יוצר לי פה גם readme, לא יודע למה זה כל כך חשוב. יש לי פה הרבה מאוד אירורים. נגיד לו יש הרבה אירורים. נגיד את טאסק פור, מה זה סתם, מה קרה פה? זה סתם היה. כל מיני אימפורט אירורס כאלה. אוי שיט. אני מתעסק איתו ואני מציק לו. לא טוב.
אוקיי. update the root page to the app login, אוקיי. אני עוד לא יודע איך זה נראה אפילו. תכף אני אקבל איזושהי תפנית. נעשה accept all. ונגיד שילך לאפ, למיין. לא, סליחה. רוצה שהוא ילך לכאן רגע. עכשיו אני רוצה להגיד לו, שנייה, npm run dev. שנראה מה הלו"ז כאן. עכשיו זה אמור להעיף אותי כאילו ללוגין. כן, יש לי פה איזה בעיה. אולי חסר לי איזשהו env מסוים. אני חושב. נתקין את זה רגע. נלך ל-API out פריזמה אדפטר. נעשה לזה פיקס. אני צריך גם להוסיף את זה ל-env שלי. עכשיו נתקין את הפריזמה אדפטר הזה. סבבה, הסתדרתי. sign in, עובד. מה לא עובד פה? לא בטוח שאני צריך את האדפטר הזה בכלל, כאילו. באמת לא מבין למה. פרוביידר, כדי שם פרוביידר. אוקיי, יש לי middleware. כן. זה פאבליק. סבבה. זה גם בסדר. יכול להיות 1, 2, 3. בתכל'ס זה אמור להיות משהו כזה. נראה לכם. Give me smd command to generate a next out secret token. בעיקרון זה נותן איזשהו רצף של סמלים רנדומליים כאלה. הוא הביא לי... אין לי OpenSSL, אז אני צריך לעשות את זה עם נוד רגע. משהו כזה נגיד. אחלה. שים את זה פה. תהיה עכשיו. בעמוד של האפליקציה, שזה כאן, אני אגיד לו here I don't want a regular homepage, I want it to be the landing page for my real app. Make it nice design, modern animations you can use framer motion. כאילו אני אומר לו בינתיים שנגיד אני הולך לכאן, שזה העמוד הרגיל שלי, זה מפנה אותי ישר ללוגין. עכשיו אני אומר לו לא צריך שזה יהיה לוגין, אני צריך שהעמוד הראשי יהיה בעצם כמו דף נחיתה כזה של האפליקציה. ואז שאני בדף נחיתה אני יכול להחליט אם להירשם, אני יכול להחליט אם להתחבר, אני יכול לקרוא קצת על האפליקציה. זה מה שהוא עושה לי כרגע.
אמרתי לו שייצור שם navigation bar, שלאפליקציה קוראים to do up YouTube. בואו נראה מה יוצא. טיל, בדיוק מה שרציתי. בדיוק מה שרציתי. עכשיו יש לנו פה איזה לנדינג פייג' מאוד מאוד יפה. בעצם יש לנו פה הירו שמסביר קצת על האפליקציה. מעולה. עכשיו בוא נעשה רגע sign up, נירשם. select accept. עכשיו בוא נראה אם כל הקטע של ה-sign up עובד. מה יש לאימפורט הזה? סבבה. אז נכתוב עידן, נגיד אדמין, עידן 1234. מה קורה פה? next redirect. ניתן לו שיפתור את זה. נשלח לו גם את הארור. שנייה נלך לדאטאבייס, נראה אם איזה משהו קרה שם. איזה יוזר נוצר. טייבלס. תראה לי שהיוזר נוצר, כאילו... בוא נמחק אותו סתם בשביל הקטע. סבבה. account created. נשים את זה. סבבה, בכוונה שמתי שם לא נכון. נתחבר, נראה מה קורה פה. אוקיי, דשבורד וטאסקס. עכשיו זה אומר שאני מחובר. אז יש לנו פה איזושהי בעייתיות, כי אני לא רואה פה איזושהי אופציה ליצור משימות או משהו כזה. אז אני אגיד לו great job in the slash app. I wanna be able to create tasks and see them. כאילו עכשיו אני אומר לו, תקשיב, אני נמצא בעמוד הזה, אני רוצה שתהיה לי את האופציה ליצור פה משימות. זה מתנתק. כן, וואלה, זה התנתק. מתחבר שנייה. שנייה לא ייתן לי כי זה עושה פה דברים. Now let's create a dashboard to display and manage tasks. אוקיי, אז בעצם יוצרים לי מעין דשבורד כזה בעמוד שם, שאני אוכל לראות את המשימות. אתם רואים גם הפסוורד כאן, בדאטאבייס חשוב שהיא תהיה hashed. הסיסמה שלי הייתה עידן 1234, אבל פה זה נראה ככה, שזה מאוד מאוד חשוב. בשביל זה אנחנו משתמשים מה שנקרא בקריפט.
אוקיי, זה רוצה ללכת. Now let's make sure we have the directory for the tasks page. אוקיי. מה זה? כדי יצא לי פשוט עוד משהו כאן. Now let's create a tasks page, אז כאילו זה יוצר לי אותו. כבר יצר, אני לא יודע מה הוא רוצה. New item, up page. Resume the conversation. בוא נראה, אולי הוא עשה משהו בינתיים. עוד לא. לא תקין עוד. Now let's copy the file to the correct location. לא יודע מה הוא עושה פה, באמת אני אומר לכם. מעתיק לי את הפייל. לא הבנתי כל כך. אוקיי, הוא יוצר לי task form בתוך ה-components. כאן, את זה. Let's check if it already exists. הוא רוצה לבדוק שזה לא קיים לפני זה. אוקיי, אני לא רואה את זה, כאילו. יכול להיות שהנאבבר מסתיר את זה? לא יודע, באמת שאני לא יודע. בוא נבדוק שנייה. הוא אומר שהוא יצר את זה, כן? הוא אמר שהוא יצר לי את כל הקטע של היצירה של המשימות. אני חושב שהנאבבר מסתיר את זה. אני הולך למיין, layout, נעיף את הנאבבר. לא, אני אגיד לו I'm in. שנייה, בוא נראה פה את העמוד לפני זה. הנה, יש בו דשבורד קארד, אני לא יודע כאילו מה... I'm in /up. I can't see a button to create tasks. כאילו אני אמור להיות בעמוד הזה, אוקיי? שזה העמוד הרגיל. אין לי פה איזשהו... אוקיי, אמור להיות כתוב פה דשבורד דבר ראשון. task form. אני חושב גם שזה עניין של הסרבר, אולי נעשה ריסרט לסרבר. עשיתי ריסרט לסרבר, נפתח עוד פעם כאן. לא, וואלה, אני לא רואה כלום, איזה מוזר. ממש מוזר. סבבה, זה. תחבר עוד פעם.
אני רוצה להבין מה הבעיה כאן, כאילו. עכשיו בטאסק מנג'ר, כאילו, זה העמוד הזה. כן. כנראה זה מחזיר נעל כי זה לא מוצא את ה... אני כרגע רואה כלום ושום דבר, כן? למה זה קורה? זה קורה כי קודם כל אני מקבל את הסשן שלי, ואז אם הסשן.user.id זה לא מוצא אותו, זאת אומרת אין דבר כזה, זה מחזיר לי נעל, אז אני כנראה נמצא במצב הזה. סתם בשביל הקטע, בשביל לבדוק את זה, אני יכול לבדוק את הסשן, איך הסשן נראית. אז console log, נעשה סשן, ואז סשן. יכול לעשות session.user, פשוט. כן, בדיוק. זאת הייתה הבעיה. This is my session, נגיד לו. This is my session object, so you can do it like this. בוא נראה אם הוא הבין את הבעיה. זאת אומרת, הסשן שלי היה נראה ככה, לא היה לי פה ID אפילו. לא היה לי פה בתוך האובייקט של היוזר, יש לי name, image, אבל אין לי ID. והוא בודק האם יש ID, אז הנה הוא היה צריך לבדוק אם יש אימייל. אימייל זה סבבה נגיד. זה היה הבאג שלנו כאן. בוא נראה אם גם זה יתוקן שמה. Now let's check. לא יודע מה הוא עשה פה. בוא נראה אם האימייל שלי הוא יוניק. חשוב. נכון, יופי. בעיקרון, אני לא רוצה... אוקיי, בוא ניצור איזה טאסק. נגיד upload my first video to YouTube. do it. בוא נרשום create a to-do list up and upload it to YouTube. use next.js. בוא נגיד שאני צריך לעשות את זה, את המשימה הזאת עד ה-10 במרץ. אז נלך למרץ 10 task. סבבה. יש לי upload my first video to YouTube. אם השלמתי את זה אני לוחץ פה. בוא נראה אם פה מתעדכן איזה משהו. כן, completed tasks. מראה לי כמה טסקים עשיתי. וזה בעצם גם מתעדכן בזמן אמת. למה? כנראה בגלל הסרבר actions. שיש שם משהו שנקרא revalidate. כן, זה אומר שאחרי כל פעולה אני בעצם עוד פעם אכנס לעמוד ועוד פעם הנתונים יטענו. זה יעשה read לכל הנתונים מהדאטאבייס, ולכן זה נותן לי את זה בצורה שהיא מעודכנת. אחלה, מעולה. אז מכאן אני חושב שמה שאני עומד לעשות זה טיפה לשפר את ה-UI של האפליקציה, כי זה די פשוט. add toggle switch button between dark and light mode. נגיד לו שיוסיף איזשהו כפתור שאני אוכל בעצם להשתמש באפליקציה שלי שהיא דארק מוד ולייט מוד. בוא נראה אם הוא עושה את זה כמו שצריך. סתם אני אתחבר עוד פעם.
זה עדיין עושה generate. יפה מאוד, אוסיף לי פה את הכפתור הזה. אני יכול להפוך מ-Light Mode ל-Dark Mode. זה עובד גם פה יפה מאוד. Amazing. Now in the... לא יודע מה זה רוצה ממני, אני חושב שהוא צריך להתקין לי פה את הדברים. Nice now in the auth layout. Add back to website button and it will send me to... כאילו שאני נמצא במסך הזה, אני רוצה שיהיה לי איזשהו כפתור לחזור לוובסייט הרגיל, כי פה זה די dead end כזה. נראה שאני מקליט, כן. Back to the website, amazing. Also add dark mode and light mode button in the... also add toggle switch button in the website nav and in the auth layout. כאילו אני רוצה שגם פה יהיה לי את הכפתור של ה-Dark Mode ו-Light Mode. גם וואלה, הפונט הזה גם לא משהו, אני צריך לשנות אותו. טוב, תכף הוא יעשה לי את כל הקטע של העיצוב. אחלה, גם פה יש לי את הכפתור עכשיו. וגם העיצוב במובייל נראה זוועתי, אז כאילו... נדבר איתו לגבי זה. עכשיו האפליקציה הזאת ממש לא מושלמת, כן? יש פה עוד הרבה מה לעשות, אם זה מבחינת הנראות של הדברים. זה יפה האפקט הזה, אהבתי את זה ממש. אם זה מבחינת הלייאוטינג, הריווחים, כל הדברים שהולכים שם. אתם רואים פה, נגיד, זה לא נראה טוב במובייל. כל מיני ולידציות, נגיד, אם האימייל קיים. בוא נגיד, עוד איזושהי אופציה, נגיד אם מישהו ממלא מלא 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 create account, אז כאילו להגביל אותו מתישהו. שזה נקרא rate limit. המון המון דברים, אבל אני באמת הולך איתכם כרגע על האפליקציה הבסיסית, על ה-MVP. כמובן שאם אתם רוצים לעשות מזה משהו רציני, מומלץ לבדוק את כל הדברים לעומק. אז בואו רגע לפני שאני אסיים את הסרטון הזה, בואו שנייה באמת נעשה את הפינישים של העיצוב. אז בואו נגיד, זה נראה אחלה של עיצוב. This is a very nice design for the app. Take the idea and apply it to the existing app without adding any content. Just update the design. More unique animations. כאילו אני אוהב את הסטייל הזה של עיצוב, נראה כזה חדשני מאוד. סבבה, קצת עיצוב שונה אני רואה. גם מציג לי שהדשבורד יורד ככה, בגלל הנאבבר, אני צריך להגיד לו על זה. Also the navbars of the app aren't fixed.
it's not good. They should be on top of the children and the pages should have pt so they won't so they now won't this be on. יכולים להסתיר, לא disappear. כי זה מה שאני אומר לו זה שאני רוצה שהנאבבר שלי, דבר ראשון שאני גולל הוא ימשיך להיות למעלה, ודבר שני שהוא יהיה מעל הקונטנט, זאת אומרת מעל כל מה שאתם רואים כאן, ושלעמוד יהיה איזשהו פאדינג למעלה, כדי בוא נגיד אם הנאבבר מתחיל מעליו, אז העמוד צריך להתחיל להגיד מכאן, ואז זה יראה בדיוק כמו שאנחנו רואים את זה כאן. אז אני אשגר לו את זה. שנייה. עכשיו הוא בעצם יוסיף לי קצת יותר אנימציות ויעשה את מה שאמרתי לגבי הנאבבר. אז אתם רואים כרגע אני גולל וזה נשאר באותו מקום, אז זה לא יהיה ככה יותר. אתם רואים גם שאני עושה ככה, זה בעצם מוריד את הכל למטה, זה לא עומד להיות ככה יותר. זה עומד לראות כמו נאבבר כמו שצריך. נאבבר כזה כאילו כמו אצלי באתר. זה בעצם נשאר למעלה. אוקיי, כבר יש לנו טיפה יותר עניין באפליקציה. לא כזה אהבתי את הצבעים, נגיד את האמת, אבל זה טיפה יותר מעניין, כאילו יש בזה קצת יותר עניין. בוא נגיד לו I don't like the hover, I don't like the green when I hover, it looks childish a bit. אבל כמו שאתם רואים, הנאבבר שלי באמת נשאר איך שאמרתי, והקונטנט שלו מופיע ככה. גם יש טיפה בלור, כאילו אני רואה את הדברים מלמטה, זה נראה הרבה יותר טוב, הרבה יותר נקי. Do the landing page also 10x better design. אמרתי לו גם שיעשה את הלנדינג פייג' זה עם עיצוב הרבה יותר טוב. הוא עדיין חושב. זה לא המייל, זה המייל. כן, זה נראה קצת יותר טוב. לא יודע מאיפה הביא את הדבר הזה. כנראה העיצוב שמה. לא משנה. הוא בעצם ההובר פה עכשיו נראה סבבה יחסית. פינישים אחרונים. אין איזה משהו שעולה לי לראש יותר מדי. בוא נצא. הבנתי, זה כאילו נחמד. טוב, אז בעצם זה סיים כזה את העיצוב פחות או יותר. גם כאן, גם כאן. האמת שזה נראה אחלה לגמרי. כמובן, לא ארד איתכם לפרטים הקטנים של העיצוב. נגיד שאני עושה לזה אובר, זה לא אמור להיות ירוק. זה לא נראה טוב. גם אלה נראים על הפנים שאני עושה לזה אובר. אובר זה כאילו שאני שם על זה את העכבר, למי שלא יודע. Manage your task with ease, streamline your workflows, זה מה שזה כתב.
עכשיו הוא בעצם עושה לי פה עיצוב הרבה יותר טוב ויפה ללנדינג פייג' הזה. נראה לי שהוא נתקע. כן, הוא נתקע. טוב, נדמה שהוא נדפק. איזשהו טוטוריאל כזה, להראות לכם איך לבנות אפליקציה בעזרת קורסור עם Next.js. כמובן שיש פה עוד הרבה מה לשנות, כמו שאמרתי, הרבה מה לעשות. אז בואו שניה נראה את האפליקציה ב-overview האחרון. ניצור משימה, נקרא לזה upload my first video about building a full stack app with cursor. הטוטוריאל עוד לא נגמר. בואו נראה לכם איך להעלות את זה לוורסל. אז אני רושם פה first commit. קודם כל נעלה את זה לגיטהאב. לפני שנעלה את זה לגיטהאב, נלך לגיט איגנור, יוסיף פה env. אני ניתן לכם פה קישור גם לתיקייה, שתוכלו בעצם לראות, להסתכל על הקוד מי שרוצה. אחרי שהעליתי את זה לגיטהאב, אני הולך לוורסל. מוסיף פה את הפרויקט. to do ytapp import. אני צריך לקחת את השתי envs האלה, להוסיף אותם. כאן. נעשה לאפליקיישן שלי deploy. אני חושב שיהיה לי פה איזושהי בעיה קטנה. ניתן פה build, בלי שום קשר אצלי, לראות... אני חושב שזה לא ייתן לי לעשות לזה deploy, אני מאמין שיש איזשהו lint error. כן. יש פה כל מיני lint errors, זה בעצם כדי לשמור על קוד נקי ולמנוע כל מיני בעיות. אז עושים את הדבר הזה, אז אני אבטל את זה כרגע רק לטוטוריאל. יש לי פה כל מיני rules שאני אעשה להם disable. ועכשיו זה אמור לעלות בלי שום בעיה. נעשה את השינויים גם כאן. עכשיו בוא נראה מה הסטטוס של... אוקיי, יש פה איזושהי בעיה. אוקיי, אני יודע מה הבעיה. אז בוא נלך לפרויקט אחר שלי. בפאקט JSON אני צריך בפקודה של הבילד לעשות גם npx prisma generate וגם next build. עכשיו זה אמור לעבוד. נלך פה לפאקט JSON שלי. ו-build error, fail to connect data for API all, adversal. אוקיי. ננסה להעלות את זה עכשיו.
נעשה קודם כל בילד אצלי, נראה שהכל טוב. פיקס. תן לו לעשות את זה. סבבה, הבילד שלי עבר בהצלחה. עכשיו נראה שזה עובד גם בוורסל. והאפליקציה שלנו עלתה לאוויר, אפשר להיכנס אליה מכאן. מעולה, בואו נתחבר. מעולה. אז אני בעצם רואה את ה... אוי, פה יש קצת בעיה, לא נורא. מעולה. יכול לראות את המשימות שלי מכאן, יכול לראות מפה כל מיני משימות. ליצור פה את המשימה, בוא ניצור טסט, טסט, לראות שזה באמת עובד. ואני יכול להשלים אותה, יכול למחוק אותה. וזה הכל. זה היה איך לבנות אפליקציה בעזרת קורסור ו-Next.js, וכל הלינקים לקוד הפתוח יהיו פה בתיאור. אם אתם רוצים לתמוך בי, יהיה גם לינק לזה. יש לכם שאלות, אני אשמח שתגיבו לי בתגובות, גם באמת ביקורת כנה על הסרטון, כדי שאני אוכל להשתפר בעתיד. ואם יש לכם עוד רעיונות לאפליקציות שאתם רוצים שאני אבנה, אה, זה הזמן המתאים לשלוח לי את זה בתגובות. שלנו אחלה שבוע. להתראות.